אוקיי. אני לא זוכר. כמה? 1582. זה מה שהשקעת בי. מה? זה מה שאתה משקיע בי. זה המון כסף, תקווה, מה קורה לך? מה? מוקה. כמה אתה כתובה? כמה כתבת בכתובה, בבקשה? בכתובה כתבתי 5,000. אני לא יודעת, תקווה, 100,000 שקל. אני אכתוב 100,000 שקל, תקווה, בבקשה. 100,000? כן, 100,000. עד שאני לא רואה את זה כתוב, אני לא מתחתנת. אבל חגירה. 100,000 שקל. נינה, תעזבי את המעטפות צ'קים. נינה, זה לא בסדר. אז לא עושים בו 500? מה את אומרת? 800 שקל? איזה לא בסדר, ואללה שלו, אני שמתי לו על פיה. יאללה, נינה, בואי, למה תקווה תעצבן, יאללה. תקווה, באתי. מה קורה? רגע, שוב פעם, למה הם בטח לא שמוע? גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים סוערות את החתן שלנו, תקווה ומודקה! אבל איפה הם? אני הולכת לבדוק. רבי, בוא ספר להם, בוא, זה תסבט בינתיים, אה?